מה נשמעו חברים יקרים, ברוכים הבאים לעוד פרק בבטלפילד 1. היום אנחנו משחקים קונקווסט בסן קווינטין סקאר, ואני משחק עם האסוד קלאס. הנשק הראשי שלי הולך להיות הל ריגל 1915 פקטורי, והנשק המשני שלי הולך להיות M1911 בעצם. אני אקפוץ פה על החברים שלי באזור D, ואני רוצה לדבר איתכם גם על עוד כמה דברים מאוד חשובים, ואני רוצה לעדכן אתכם גם בקשר לערוץ ומה עתידו ומה הולך. קודם כל, דבר ראשון, כפי שאתם רואים, בטלפילד 1 אני מעלה פחות או יותר פעם בשבוע, זה כבר לא כל יום, והסיבה היא כי בטלפילד הוא סוג של משחק, סוג של משחק מת, אפשר להגיד. רגע, אני אעבור את הבחורצ'יק הזה. היה פה עוד אחד. איזה הריגה. אני אלך טיפה, לא, אני אמות. אז קיצר, כן, אז פשוט הקטע הוא שהמשחק הוא רץ כבר קרוב לשנה וחצי כמעט, ועד שיצא בטלפילד חדש אז הוא כבר יהיה סוג של שנתיים. המשחק מת, אני לא מאמין שהרבה אנשים כבר כל כך רוצים לצפות בו. גם קשה למצוא סרברים, אנשים גם לא הרבה משחקים בזה. לאחרונה יצאה חבילת ההרחבה האחרונה, אפוקליפסה, ובעצם אנשים כבר פחות מתעניינים במשחק. אני עדיין משחק בו כמובן, פשוט מבחינת הסרטונים ביוטיוב אני מעדיף להשקיע את הזמן שלי במשחקים אחרים יותר חדשים, ובעצם להביא לכם יותר מגוון, כמו שאומרים. כמובן, אם אתם רשומים לערוץ הזה אך ורק בגלל בטלפילד, אז אל תדאגו, עדיין אני הולך להראות את המשחק הזה לפחות פעם בשבוע. אני אעשה סרטון, פשוט, כן, פשוט אני משקיע כרגע בסרטונים אחרים, במשחקים אחרים, וכרגיל שוב דרכתי על אש. תודה רבה בחורצ'יק. אז זהו, אז בטלפילד חדש יוצא עוד 7 חודש, אתם תהיו בין הראשונים לצפות בזה, וכמובן אני הולך להשקיע הרבה מאוד מהזמן שלי ביוטיוב למשחק הזה. האם יש פה אנשים? אני לא כל כך רואה. חייב להיות אנשים. קיבלנו סקוואד לידר, מעולה. יש שם סנייפרים איפשהו, אני חושב. אני לא רוצה כל כך להתקדם, אין לנו הרבה כוח כאן באזור. די, אוקיי, די, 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 נלך לדי. אוקיי, אוקיי. עדיף שאני אברח. כמו שאמרתי, לא רוצה להיות פה כרגע. יותר מדי אנשים. לא היה לך מזל בחורצ'יק. לך אולי יהיה מזל. וואי, יש פה מלא אנשים, הם לא שמו לב אליי. וואו, מה זה הדבר הזה? הוא חזר בשביל להרוג אותי, אה? לא ציפיתי. חשבתי הם יבואו מהצד השני, מהבית, כאילו, מה... בדיוק לאיפה שהוא נכנס עכשיו. אז זהו, אז עוד דבר שרציתי לדבר איתכם עליו, זה על המשחקים החדשים שאני הולך להראות בערוץ. בעצם סוף החודש הבא, פחות או יותר פלוס מינוס, אני לא רוצה להגיד פחות או יותר באיזה ימים זה, כי אני לא הכי יודע. זה משחקים שהם פשוט לא יצאו, אני חושב שהם יוצאים בסביבות ה-27 או 24 לחודש הבא. הייתי בטוח שזה אחד מהרעים. רגע, אני אלך לבי, אני אסמן להם את בי רגע. בואו נלך לשם. אז זהו, אז חודש הבא חברים אני מכניס שתי משחקים חדשים לערוץ. משחק אחד הוא פחות פופולרי, אני לא חושב שאתם גם כל כך תתעניינו בצפייה של זה. אולי כן, אולי לא, אבל אני בטוח הולך לעשות איזה סרטונים. יש שם סנייפר? לא, זה מדיק. איך הוא מת? נראה לי יש איזה סנייפר בצד. לא, אני לא רואה. אז זהו, אז משחק אחד פחות, פחות יהיה מעניין אולי בשבילכם, למרות שהוא דווקא סבבה והכל, זה משחק טייקון, משחק בנייה בעצם.
כמו כזה, כמו רולר קוסטר טייקון באזור. אז אני מאוד מאוד אשמח לשחק בזה. והמשחק השני שהוא יותר פופולרי, ואני חושב שזה גם ירגש אתכם טיפה יותר לצפות בו. איפה הבחורצ'יק שם? אני אנסה רגע לזרוק את זה. אולי נצליח לקבל קיל? לא. זה רק רימון, אה? אנטי טנק עליי. מה, אתה חושב שאני טנק? אני לא טנק, אח יקר. רגע, החיו אותו, נכון? וואי, הוא ניצל. הוא ניצל. אוקיי, אין לי סיכוי, אני אלך אחורה. אני צריך אמו, אני אנסה לקחת פה לפני שיהרגו אותי. זהו, הסיבה גם, חברים, למה אני לא מספר לכם איזה... את השמות של המשחקים בעצם וזה, כי אני רוצה כזה, לא שזה סוד גדול, כמובן, זה לא סוד, פשוט אני כזה רוצה לנסות לרגש אתכם, שככה יום אחד תיכנסו לערוץ ותראו איזה משחק חדש או משהו כזה, שיהיה כזה סוג של גורם הפתעה. אז זה גם אחד מהסיבות למה אני פחות או יותר הולך לעשות בטלפילד פעם בשבוע. אני כמובן בזמן הפנוי שלי משחק במשחק, אני לא זורק אותו. פשוט מבחינת הסרטונים, רוצה שיהיה לכם יותר דברים לצפות. אני חושב שמטוס פגע בי, אני חושב, למרות שאני מקבל טיפה יריות מהצד פה איפשהו. טוב, עמדתי יותר מדי במקום הזה. אני גם אגיד לכם מה הקטע ש... כשאני עושה כאילו קומנטרים בלייב, זאת אומרת, תוך כדי המשחק אני מדבר, זה קצת קשה. כי כל פעם שאני מדבר אז אני פחות או יותר לא שם לב למשחק. ומישהו הרג אותי מלמעלה. הוא שכב. מניאק. מניאק! המשחק כבר קרוב לסיום. כבר 13 דקות. הבחורצ'יק שלנו פה באזור C, אני חושב שזה סנייפר, נכון? כן, ידעתי. הסנייפרים תמיד עושים קמפינג שם, אבל הוא ימות, כאילו, אני לא יודע למה הוא בכלל נמצא שם. אני אקפוץ על D רגע, ואני מאוד מאוד רוצה לשמור על... איך אתה יודע שאני הולך להופיע פה? וואי, אני צריך מדיק דחוף, כאילו, ממש. חברים, ממשיך לראות בי. גם לא שמתי לב ואיבדתי את הסקוואד לידר, שזה קצת בסה. ננסה להתקדם. בואנה, זה לא הגיוני. מדיק? פליז? מדיק? נהיה כרגיל שאתה לא תבוא. טוב, נקפוץ רגע לאזור אחר. אני אנסה אולי לרוץ ל-C, אני חושב שיהיה יותר בטוח כזה. אני כמובן לא יודע, כן, אבל... הבחירה, את האמת, לא כל כך נכונה לקחת... הסנייפר הזה מפחיד אותי. הבחירה לא כל כך נכונה לקחת הלריגל לתוך המפה הזאתי. מפה יותר מדי פתוחה. למרות שכמו שאומרים יולו, אני הרבה זמן לא שיחקתי עם הנשק הזה, אז למה לא? צריך לבוא מהצד. מה הבחורצ'יק הזה עשה? אתם ראיתם? הוא עמד כזה, וכזה, הוא מסתכל, ואני עובר מול הפרצוף שלו, והוא כזה, מה קורה? ולא הרג אותי ולא עשה כלום. מוזר. אולי הוא היה בלאגים כזה? אני לא יודע. יכול להיות שהיה לו לאגים או ש... וואו. או, לא, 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 לא. אני ברשותכם, אהיה פה. זרוק אחד שמה.
כן, ואני אמות כרגיל מהפליינס. נעשה סקיפ, אני לא רואה שום מדיק באזור. אוו, לוקחים לנו את בי, לא, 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 לא. את האמת הם מנצחים, למרות שיש לנו עוד סוג של סיכוי לנצח. ושיט, לא הצלחתי לקפוץ על בי, אני ניסיתי לקפוץ על בי. איזה באסה. טוב, יש לנו עוד בחורצ'י כזה פה. שהוא קצת לא בחיים, אבל... סבבה כזה. סקוואד לידר, אתה יכול לסמן את בי, שנקבל על זה נקודות, כאילו... לא טוב בכלל. הורדתי אחד, אבל אני מת. לזרוק את הרימונים האלה להגנה עצמית. למרות שאם הם יבואו מלמעלה, כל מי שפה בבור הזה יכול למות יחסית מהר. ואני מת, נכון? כן. לא היה לי סיכוי נגד הגז הזה. לוקחים לנו את C. אני אנסה אבל בכל זאת להיות כאן, כי אני רואה שאנחנו כן מצליחים לקחת את הדגל הזה. אני יכול לקחת את הדגל הזה מכאן. יופי, אז אני לא אכנס לבפנים, כי בטח בפנים האנשים האלה יבואו ואנחנו נוכל להיהרג שם. אני רואה רק בחורצ'יק אחד שלהם שכבר מת באזור B, אז אני חושב שאנחנו סבבה. לא, יש פה עוד אחד. יש פה עוד אחד. מעניין לאיפה הוא עכשיו הוא ילך. האם הוא יישאר פה בצד? רגע, שרפתי אותו. איך אני אוהב את הרימונים של האש? אני לא יודע למה, אנשים לא כל כך משתמשים בזה. אנשים משתמשים יותר בגז. אני דווקא סבבה עם האש. איזה באסה. נשאר לו 29 חיים. גם היה לו סוג של קאבר עם החלון הזה. אני הייתי באזור פתוח. טוב, נעשה סקיפ רגע. אני רואה שהם מובילים בערך 100 פוינטס. יש להם 4 דגלים, יש לנו 2. נראה מה הם עושים פה. מאחורי קווי האויב. אשכרה מאחורי קווי האויב. אני והבחוצ'י כזה לבד. לא, בעצם אנחנו 3 פה. מאחורי קווי האויב. כבר יורים בו. אנחנו לא יכולים לקחת את הדגל, איזה באסה. אני מפחד לצאת מהבור הזה. מה הולך פה? וואי, הוא לא ראה אותי. הוא דרך עליי. אני יודע מה קרה, חברים. הייתי כאילו מתחת ל... מתחת לגופה של הבחורצ'י כזה. אני מאחורי... אני אשכרה מתחת לגופה, אז הרעים, כל פעם שהם עוברים הם רואים כאילו... הם רואים כאילו זה גופה, הם לא יודעים שאני מתחת לזה. וואי, איזה מגניב זה. כי אני שמעתי אותם הולכים לידי ולא הבנתי מה הולך. יופי, הבחור שהופיע פה. לא, לא נכון, למה יצאתי מהבור הזה? הם באו משני הכיוונים, גם מקדימה, גם מאחורה. איזה בסוש. אולי הם ינצחו את המשחק הזה בקל. בקל. תראו כמה דגלים יש להם. גם אנחנו סוג של מפוזרים, אני רואה קצת אנשים ב-F, קצת ב-B כזה, היו ב-D, אנחנו היינו ב-D. אני מבקש עוד פעם סקוואד לידר, כאילו אני מבקש אורדר. מקווה שהסקוואד לידר שלהם לא פעיל. ואז בעצם אני אקח את הסקוואד לידר לידיי.
כי אני רואה שם רצים מלא. אני רוצה אבל לבדוק אם באזור C יש אנשים. זו השאלה. אני לא רואה אנשים באזור C כל כך. תסתכלו כמה אנשים באזור B. כמה כאילו הרעים שם. אז יש לנו סיכוי לקחת את C. יש שם סוג של לייט, לייט רכב כאילו, שזה לא טנק. אני צריך להימנע ממנו. אני רואה שהוא טיפה זז כזה. מה שקרה כאילו, ויתרו על הדגל הזה? מישהו זרק שם גז, אני צריך להסתכל שהם לא יבואו מהצד הזה. אוקיי. איפה הסוס? הסוס עדיין חי. כן. אתה לזוז? חברים, תיזהרו. לא יודע אם הרימון הזה יעשה משהו, נגד טנק, לא, זה לא יעשה כלום. טוב, הם פחות או יותר מופיעים פה עכשיו, אז כאילו... אני אעשה את B עכשיו, אולי? כי C אני רואה שאין טעם. אבל בעצם, מה שעשיתי, כאילו, נתתי להם טיפה יותר להתפזר. כי כולם היו באזור B, הם כבר ניסו כולם ללכת ל-A כזה. ובגלל שניסיתי לקחת את C אז הם כזה התפזרו, אז נהיה לנו טיפה יותר יותר מרווח נשימה בנקודה הזאתי. גם לקחנו אותה עכשיו איזי פיזי כזה. חברים, האם אנחנו נוכל לקחת את D? זה השאלה. אני לא רואה שיש הרבה אנשים ב-D. יש שם בחוצ'יק אחד. אחד עוד צונח. הוא מת. איפה השני שהיה? מה? אז יש לנו כבר נפל? די, אני לא מאמין. הבהימה שלנו התפוצץ תוך שנייה. וואי, פספסתי אותו בקצת. אבל לא יודע איפה אני נמצא. מה חשבת יח בלייב? אוקיי, גם אתה מת. איפה השני? נראה לי הוא המשיך לנסוע. טוב, עכשיו אני אמות, אני באזור פתוח. אני באזור פתוח. תורידו את הסנייפר הזה! תורידו, אני כמעט מת. חברים? לא. גם הוריד אותי אם הייתי רוקט גן. למד ממני. כן, אין לנו סיכוי. גם אם עכשיו נעשה פוש חזק. באזורים של D ו-C, אנחנו לא כל כך נצליח, את האמת. יש כבר בערך כמעט 100 פוינטס הפרש בינינו. טוב, ננסה ב-B בכל זאת, אני רואה שהם סוג שלוקחים את זה. או, נייס. Hell no, guys. Hell no. Hell no. מאיפה הוא יר... הוא היה בצד הזה. הייתי בטוח של איפה שיריתי את ה-AT, שהם שמה כאילו. איפה הרכב שלהם? היה להם כזה רכבון כזה נחמד. אני ראיתי אותך שמה, מה אתה חושב שלא ראיתי? או. מפחיד ביותר. אני אחזור ל-A.
למרות שלא נראה לי שנספיק בכלל. פה כל הסקוואט שלי. רוצה להבין אם הוא מת או לא. וואי, מה? מאיפה הוא? הם אשכרה עושים בייסראפ עכשיו? הבנתי. זאת אומרת, אין לנו סיכוי לזוז מהבסיס, אז אני פשוט אופיע ב-C. איפה הטנק הזה? איזה באס, אני ניסיתי להוריד אותו. טוב חברים, סיימנו. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.